טוב, ערב טוב לכולם. האמת, אני בערב הזה, אני חייב לציין ברמה האישית, אני לא באתי לדבר, אני רק נותן דברי פתיחה. אני רוצה לשמוע את הרבנים, את הרב ישי ואת הרב דרור. אבל אני צריך להגיד דברי פתיחה, אז אני אגיד כמה דברי פתיחה. קודם כל אני רוצה לומר שמבחינתי זו התרגשות גדולה מאוד. אני חושב שזאת הפעם הראשונה שאנחנו עושים, אני קורא לזה כנס של תשובה. ואני חושב שזה דבר שהוא מחייב אותנו כציבור, ברוך השם, להוסיף תורה, להוסיף קדושה. אבל גם אני רוצה להגיד יישר כוח לאלה שדחפו את זה. חברי הוועד, במיוחד דביר ואלדד המורי, שהם ככה דחפו. וכמובן איתמר שהבנתי שהוא עבד הרבה לערב הזה. ועוד אנשים שאני בטוח שאני לא יודע שהם טרחו הרבה. ובאמת אני חושב שזו זכות גדולה ומחויבות גדולה שבעזרת השם זה יחייב אותנו שכל שנה בעזרת השם נעשה את הערב המיוחד הזה. הרמב"ם כותב בהלכות תשובה פרק ב' הלכה ו': אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, בעשרת הימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים היא יפה ביותר, ומיד היא מתקבלת, שנאמר דרשו אדוני בהימצאו כראו בהיותו קרוב. באמת דברים אמורים ביחיד, אבל בציבור כל זמן שעושים תשובה וצועקים בלב שלם, הם נענים כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. הרמב"ם בהלכה הזאת נותן לנו חידוש גדול מאוד. בכל הפרק הזה הרמב"ם מדבר על התשובה. אבל הרמב"ם בהלכה הזאת מוסיף נקודה מיוחדת שנקראת הצעקה לקדוש ברוך הוא. אומר לנו הרמב"ם, כשאדם צועק לקדוש ברוך הוא, וכשציבור שלם, בכל רם, מתפלל לקדוש ברוך הוא, יש לדבר הזה כוח עצום ביותר. זה דבר שדורש מאיתנו, אני חושב, איזו התבוננות מיוחדת. מה המיוחד בזה שיש ציבור שלם? ידועים דברי הרמב"ם, שהוא כותב על זה שכולם ביחד אומרים את קריאת שמע בקול רם. מסתבר שהיום מי שממשיך את זה מנהג תימן. מה הנקודה של הצעקה? אנחנו יודעים שאולי החטאים הגדולים, אולי אחד החטאים הגדולים ביותר, זה היה של קורח ועדתו. מעשה כל כך חמור, שעד כדי כך הייתה נצרכת. היה נצרך ניס כנגד הטבע שהאדמה בולעת את קורח ועדתו. ולמרות המעשה הזה, אומרת התורה בהמשך, בני קורח לא מתו. רש"י כבר מדייק ושואל, למה לא כתוב שבני קורח חיו? למה כתוב שלא מתו? אומר על זה רש"י דבר מדהים. הם לא מתו ולא חיו. הם ירדו לגיהנום. אבל הם לא מתו ממש. היה להם איזה מקום מיוחד בגיהנום, ששם נתבצר להם מקום גבוה בגיהנום. אני לא יודע, לא ראיתי שם. אבל מסתבר שהם עשו איזשהו מעשה, שלמרות החטא הכל כך חמור שלהם, הם נהיו בגיהנום, אבל נתבצר להם מקום גבוה. אבל אנחנו יודעים שההמשך הוא טוב, הם יצאו מהגיהנום, כי אנחנו יודעים שיש מזמורים שאנחנו אומרים בתהילים על בני קורח. אומר המדרש תהילים, רחשו תשובה בליבם. מה זה רחשו תשובה בליבם? יש מצב שאדם מגיע למקום בחיים שלו שהוא מרגיש שהוא לא מסוגל לעשות שינוי. הוא מרגיש שקשה עליו. הוא מרגיש שנסיבות החיים לא מאפשרות לו לעשות שינוי. ויש אנשים שבשלב הזה מתייאשים. אבל יש אדם שגם כשהוא נמצא שם, והוא יודע שהוא נמצא בגיהנום, הוא צועק אל הקדוש ברוך הוא. והוא אומר לו, אני יודע שאני נמצא למטה. זה נקרא בלשון חז"ל הרהור תשובה. הרהור תשובה זה מצב שבו האדם יכול להיות שאפילו הוא מרגיש שאין לו את הכוחות. הוא לא מסוגל. אבל הוא לא מתייאש.
אומר הקדוש ברוך הוא, אני מודע לכך שהחטא זה לא אני. אני לא יודע איך אני אצליח לצאת משם. אני לא יודע איך יהיה לי את הכוחות. ניסיתי ולא הצלחתי. אבל הוא לא מפסיק לחלום. הוא זועק אל הקדוש ברוך הוא. ולזעקה הזאת יש כוח. כי כשהקדוש ברוך הוא זועק, וגם אם הוא לא יודע איך הוא יצא משם, הקדוש ברוך הוא מושיט את רחמיו ומוציא אותו משם. וזה דבר שאני חושב שהכוח הזה של הציבור, כשאנחנו צועקים ביחד, מעבר לזה שהתפילה בכל רם היא מעוררת את רגשי הלב שלנו, היא כוח אדיר בנפש. ואם צעקנו וזה לא עזר, נמשיך לצעוק. אבל יש נקודה עוד יותר עמוקה. אומר הרב קוק, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. יש מציאות שהאדם אפילו לא צועק. הוא לא צועק. הוא מרגיש כבוי, הוא מרגיש רחוק, הוא מרגיש שהוא לא מחובר בשפה שלנו. אבל אין דבר כזה, הנשמה תמיד רוצה להיות קרובה להשם. יודע תעלומות. אני חושב שעצם העובדה הזאת, כשאנחנו ככה מתכנסים בערב, שעה מאוחרת, אנחנו עושים את הצעד שלנו. באים פה לשמוע שיעור תורה, ביחד. ואנחנו אחרי זה בעזרת השם לומר את הסליחות, יש לדבר הזה ערך אדיר. ואני רוצה להוסיף עוד איזה נקודה אחת. אנחנו מתקרבים בעזרת השם ליום הכיפורים. ויש הבדל גדול בין ראש השנה ליום הכיפורים. בראש השנה אנחנו מחדשים את הקשר עם ריבונו של עולם. ברוך השם, זה חשוב מאוד. יום הכיפורים אנחנו עוסקים בחטאים שלנו. עיקר הנקודה המרכזית של יום כיפור זה שאנחנו מכירים בכך שהחטא הוא לא מי שאנחנו. אנחנו לא מתעלמים מהנפילות שלנו. אבל אנחנו יודעים שהזהות האמיתית שלנו היא לא שייכת לשם. בספר הכוזרי יש קטע מאוד מיוחד. לאחר שרבי יהודה הלוי מספר את שבחו של עם ישראל, כמה הוא עם מיוחד, אז הגוי קצת מלגלג. ואמר לו, תשמע, לא נעים לי ככה להתפרץ. אבל אתה יודע, כולנו יודעים את החטא הגדול ביותר שניקח את העגל. אולי זה לא הרבה, אבל זה חטא כל כך חמור. וכמו להבדיל, שאישה ביום חתונתה בוגדת בבעלה. זה מעשה שאין לו סליחה. ביום שאתם כורתים ברית עם הקדוש ברוך הוא, עובר 40 יום ואתם עובדים לאל אחר. מה שווה העם הזה? ואז אומר רבי יהודה הלוי משפט מדהים. גדול מי שחטאיו ספורים. אין הכוונה, זה גדול מי שיש לו קצת חטאים, שאפשר לספור אותם. כי יש חטא שמספיק אחד הוא גרוע, אדם רוצח, זה מספיק גרוע. מה זה גדול מי שחטאיו ספורים? אומר לו רבי יהודה הלוי, תגיד לי, יש לי שאלה. איך אתה יודע על חטא העגל? הרי העם היהודי מספר. תחשבו על זה שאין ספר, כל ספר שכותב את תולדות ההיסטוריה של העם שלו, הוא לא מספר את החטאים שלו. הרי התורה, בשפה הכי פשוטה, זה קורות העם היהודי. והתורה לא מוותרת, כותבת את כל הנפילות של העם היהודי. ומה שהתורה שבכתב לא כותבת, אל תדאגו, יש חכמי תורה שבעל פה. אנחנו יודעים על החטאים שלנו מזה שהתורה מספרת. גדול מי שחטאיו ספורים. מי שמסוגל לדבר על הנפילות שלו, זה אומר שהוא מודע שהנפילות שלו זה לא חלק מהמהות שלו. זה אומר שהוא מסוגל להשתחרר מזה. הרבה פעמים היכולת של האדם להשתחרר ממשהו, זה היכולת שלו לדבר, לשחרר, להבין שאני זה לא הדבר הזה שעשיתי. אנחנו מסוגלים, כל אחד בחשבון האישי שלו, לעמוד מול הקדוש ברוך הוא, ולעשות וידוי, ולהגיד לו, אנחנו יודעים מי אנחנו באמת. ויש לנו נפילות, יש לנו חולשות. והיכולת שלנו לומר וידוי, לבוא להיות פתוחים עם עצמנו, ולהיות כנים עם עצמנו, זה נקודת שחרור עצומה בנפש שלנו. ואני אסתיים בסיפור. קראתי לסיפור הזה מזמן, אבל כל פעם מרגש אותי. היה איזה מישהו אחד שהוא בחור צעיר שהוא החליט
לעזוב את ביתו ולהתנתק מהיהדות שהוא גדל בה. הוא גדל בבית חרדי, ועזב את הבית שלו. טייל בחוץ לארץ, בהודו. אחרי 3 שנים הוא פוגש חבר שגר איתו באותו בניין, מהשכונה שלו. נפגשים, מתחבקים. אז הוא אומר לו, תגיד לי, שואל אותו, בוא תגיד לי, לאיפה נעלמת? 3 שנים עברו, איפה נעלמת? היית ונעלמת, מה קרה לך? אז הוא אומר לו, דבר מדהים. הוא אומר, תראה, אני התנתקתי מההורים שלי, ההורים שלי התנתקו ממני, עזבתי את הכל. הוא אומר, אתה רוצה שאני אגלה לך סוד? הוא אומר, מאז שאתה עזבת את הבית שלך, ההורים שלך מעולם לא סגרו את הדלת של הבית. כדי שלא ישנה מתי, תמיד הם ידעו שהבית פתוח בשבילך. ואותו נער, כשהוא שמע את המשפט הזה, הוא לא יכול לעמוד דום. אנחנו לפעמים מתרחקים מהקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא מעולם לא מתרחק מאיתנו. יכול להיות שלפעמים ויתרנו עליו, אבל הוא מעולם לא ויתר עלינו. רק לסובב את הפנים שלנו ונרגיש את קרבת השם. מי שחש את זה במלוא העוצמה, זה היה יונה. יונה החליט לעזוב את השם. לא משנה מה הסיבות שלו, לא התאים לו להיות שליח, להחזיר את נביאי בתשובה. הוא מחליט לנתק מגע. הולך לאונייה, הולך והולך. עד כדי כך הוא מוכן להתאבד, אבל הוא לא מוכן בשום מצב לעשות את רצון השם. הוא מרגיש מנותק. וכשהוא נמצא במעמקי הים, קורה דבר פלא. הוא נמצא והדג בולע אותו, ושם הוא חש מצוקה גדולה, אבל באותו רגע הוא מתפרץ ומודה לקדוש ברוך הוא. שואלים כל המפרשים איך הוא מודה להשם, הרי הוא עדיין נמצא בתוך בית האונייה. אלא באותו רגע הוא חש דבר מדהים. אני בגדתי בקדוש ברוך הוא, אבל הוא מעולם לא עזב אותי. הוא הרעיף עליי אהבה שלא תלויה בדבר. וזה החידוש של החודש המיוחד הזה. אנחנו צריכים להסיל את הפחד, להרגיש את אהבת השם אלינו. זה לא משנה כמה התרחקנו, וזה לא משנה מה עשינו. אהבת השם רק תלויה בדבר. רק להסתובב שנייה, ונראה שהשם מעולם לא עזב אותנו. ואני חושב שכמו שאנחנו דורשים את זה מהקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לדרוש את זה מעצמנו, כלפי הילדים שלנו, כלפי האנשים שקרובים אלינו. להתרגל לאהוב ללא תנאי, לאהוב ללא סיבה, לאהוב ככה. כי הכוח המחזק ביותר, הכוח שמרפא, הכוח שמקדם את המציאות, זה כוח של האהבה. ואני אומר, לפני שנבקש מהקדוש ברוך הוא שאוהב אותנו, כי הוא אוהב אותנו, נשתדל אנחנו להרבות אהבה. אנחנו מזמינים בברכה את הרב, בבקשה. כבוד הרב היה אותו תמיד. ערב טוב, ברשות הרב, ברשות הרב, ברשותכם, ברשות כל מי שנמצא פה. אנחנו נמצאים ככה סמוך ליום הכיפורים. חשבתי לעסוק בסוגיה שעוסקת בענייני התשובה, כמו שאנחנו מכירים. שיום הכיפורים זה זמן תשובה לכל, כמו שהרמב"ם כותב. זה היום שבו המציאות נהיית יותר שייכת לתהליך התשובה באיכות המשמעותית ביותר, לא רק מצד הבחירה שלנו, כי ודאי שתהליך תשובה הוא תהליך בחירי, והוא אחד התהליכים המשמעותיים ביותר שקשורים לרצון של האדם, קשור לפנימיות שלו, למשמעויות הפנימיות של חיינו. אבל מעבר לזה יש תכונה מיוחדת בזמן הזה, גם בכל חודש אלול, ובעיקר ביום הכיפורים, שזה היום המיוחד שהקדוש ברוך הוא יצא, ימים יוצרו ולא אחד בהם, זה יום הכיפורים, כך אומרים חז"ל במדרש. אני רוצה לעסוק בדברים שנוגעים לענייני תשובה פרטיים, מתוך הספר שערי תשובה של רבנו יונה, לנגוע באיזושהי נקודה. כותב רבנו יונה בשער הראשון שלו,
שישנם 20 עיקרים של התשובה. מה הוא מתכוון 20 עיקרים של התשובה? שתהליך התשובה הוא תהליך שכולל הרבה פרטים, לא במובן שמשתנה בין חטא לחטא, אלא פרטים שהם למעשה העקרונות או עניינים שתהליך התשובה צריך להיות כולל, לא בהכרח שכל תהליכי התשובה כוללים את כל ה-20 העקרונות הללו, אבל לפחות חלקם בוודאי שיש את היסודים שלהם. כשהוא פותח את ההסברה של העקרונות האלו, הוא מתחיל בעיקר הראשון, הוא קורא לו החרטה, תכף אנחנו ניכנס קצת יותר להבין את הפירוט של העניין הזה, אבל רק אם אנחנו ננסה להשוות את הדברים האלו לדברים שכותב אותם הרמב"ם, בפרק ב' בהלכה ב' בהלכות תשובה, שם הרמב"ם כותב כיצד היא התשובה, היא שישוב החוטא מחטאו. השלב הראשון שהרמב"ם כותב ביחס לתהליך התשובה זה השלב של עזיבת החטא. ויסירו במחשבתו, ויגמור בליבו שלא יעשה עוד, ורק אחר כך הוא מזכיר להתנחם על שעבר. והעיד עליו ידי התעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. זאת אומרת, הרמב"ם מתחיל את תהליך התשובה בעזיבת החטא. כמובן, אין ספק שצריך את הכרת החטא. כלומר, שאדם יכיר שיש לו חסרונות. אבל הדבר הראשון שהוא מזכיר זה העזיבה. כלומר, להפסיק לחטוא. לעומת זאת, רבנו יונה מתחיל מהחרטה. אני רוצה להתייחס קודם כל לנקודה הזאת, רק כדי אולי קצת ליישב את הדברים. מה שנראה שרבנו יונה מתייחס לחרטה, הוא מתכוון לאיזשהו עניין שנוגע לחרטה, כדי שלאדם יהיה מוטיבציה, יהיה לו איזשהו כוח מניע את הרצון, כדי שהוא יוכל אחר כך מתוך זה גם כן לעזוב את החטא. אני רק רוצה להוכיח את הדבר הזה, כי ודאי שכשהרמב"ם מדבר על עזיבת החטא, יש דברים שקשה מאוד לעזוב אותם. אם ניקח דברים שנוגעים לתאווה, או דברים שנוגעים להרגלים, זה דברים שמאוד מאוד קשה להפסיק בהם. אנחנו, קשה לנו לשנות הרגלים שקשורים להנהגות גופניות שלנו. קשה לנו לשנות הרגלים שקשורים לעניינים חברתיים שלנו. מערכות יחסים חברתיות הן קשות לשינוי. ואם נניח אדם רואה את עצמו כמשוייך לאיזושהי חברה מסוימת, שמתוך כך יש לו כל מיני סיבוכים, מאוד מאוד קשה לפרוש מחברה כזאת. אז מה הדבר שיגרום לאדם לרצות באופן כזה שיהיה רצון שיכול להפך להיות כוח מניע להתרחק מן העבירות? אז זה מה שנראה שרבנו יונה הזכיר את אותה חרטה הזאת. זאת אומרת, אם לא יהיה אצל האדם איזושהי הפנמה מעבר לידיעה שיש בו משהו שצריך להשתנות, איזשהו עניין שאדם ברצון שלו, מבפנים, רוצה לא להיות שם. חרטה היא כזאת, היא גורמת לרצון של האדם להיות סולט במידה מסוימת מהחטא. ורצון, באיכות כזאת, הוא יכול להפך להיות כוח מניע. רק נוכיח את הדבר הזה, כי אחר כך בהמשך הדברים שלו, הוא כותב שזה לא מספיק החרטה הזאת, ואז הוא מביא דברים נוספים. הוא מביא את היגון, הצער, הדאגה, כן? ואחר כך הוא מוסיף עוד כל מיני דברים נוספים, הבושה, כן? הכניעה בכל לב. כל אלו זה כל מיני ביטויים לתהליכים פנימיים נפשיים, שאפשר לראות אותם כחלק מהביטוי הזה של התהליך של ההתנקות מן החטא. מה שהרמב"ם לא מזכיר שום דבר מהדברים הללו. גם רבנו יונה, מה שהוא מזכיר אותם זה כדברים שהם בתהליך המתקדם של התשובה. אבל ההתחלה שלה זה החרטה הבסיסית הזאת, כמו שהזכרנו. ולכן אני אומר, לא בהכרח שהרמב"ם יחלוק על הדבר הזה, כי כדי להניע את התהליך מבחינה מעשית, אנחנו זקוקים לאיזושהי חרטה ראשונית כדי שאדם ייכנס לתוך התהליך. אבל כמו שאמרנו, אנחנו רוצים להתמקד בדברים שכותב אותם פה רבנו יונה, ויקרא כמה מילים מתוך הדברים שלו. הוא כותב כך: העיקר הראשון החרטה, יביא לבבו כרע ומר עוזבו את השם.
וישיב אל ליבו, כי יש עונש ונקם ושילם על העוון, העניין שנאמר, לי נקם ושילם, ונאמר, הרגו לכם פני חרב, כי לכם העוונות חרב. והתחרט על מעשיו הרעים, ויאמר בלבו, מה עשיתי, איך לא היה פחד אלוהים לנגד עיניי, ולא יגעתי מתוכחות על עוון ומן השבטים הרעים וכו'. במילים שלנו, מה שמתואר פה במילים הללו, זה חרטה שנראה שהיא מיוסדת על יראת העונש. כי זה בעצם הדבר המרכזי שממנו חזר עליו בכל כמה פעמים, בהקשר הזה, שהוא יכול להיות גורם לחרטה, אבל אנחנו נדייק קצת יותר רבים שלו, ואני רוצה להתייחס באופן כללי לספר הזה. נראה לי שהפעם שעברה שעשו פה איזשהו ערב, אנחנו גם דיברנו על רבי נראה, אבל לא בפרק הזה, זה היה בפרק הראשון, וגם אמרנו את הדברים שתכף אני רוצה לומר את הדברים. אבל חוץ מזה, בהמשך הוא כותב, ורעה מזאת כי הייתי על הנפש היקרה אכזרי ונתפע כאילו יצרי, מה עולה בכל ענייניהם, ראה בעיני אדוניה, ואיך החלפתי את העולם חולף, עולם עומד לעד לעולם. זה בעצם חרטה שהיא כבר באה מתוך איזשהו חשבון אחר, איך בעצם עזבתי את האמת. זו חרטה שהבסיס שלה הוא לא בסיס של יראת העונש, הוא בסיס שכלי. גם יראת עונש יש בשכליות, שתכף ניכנס אליה קצת יותר, אבל פה בעצם יש שני תכנים שיכולים להניע תהליך החלטה. התוכן האחד הוא התוכן של העונש, התוכן השני הוא התוכן שכותב רבנו יונה, זה החשבונות של האדם, איך הוא עזב את הדבר האמיתי, איך הוא החליף דבר שהוא בא לך נצחי בדברים חולפים וכן הלאה. אני רוצה להתייחס למילים הראשונות שהוא כותב ביחס לשלב הראשון. זה די ברור שאנחנו מקדימים את החשבון של העונש לחשבון המהותי יותר, שהוא בסיס החרטה, בגלל שהוא פשוט יותר. הוא פשוט יותר בגלל שהוא מבוסס על איזשהו עיקרון שדרך נדבר עליו, שבנפש האדם הרצון שלו להיות נענש הוא דבר מאוד מאוד בסיסי, טבעי, אפילו יותר אינסטינקטיבי. מה שכן חשבונות יותר עמוקים ויותר מהותיים, הם כבר מצליחים ברמה יותר גבוהה באישיות של האדם, כדי להשתייך לעיקרון המהותי יותר. אבל בואו נתייחס קודם כל לחשבון הראשון. אם נשים לב, כשהוא מתאר יבין לבבו, כי רב אמר עוזבו את השם, וישיב אל ליבו יש עונש ולקם שילם על העוון. מה שאמרנו גם פעם שעברה, שרבנו יונה זה ראשון. אצל רבותינו הראשונים, אנחנו יודעים את זה מי שקצת למד גמרא ולמד אפילו רש"י ותוספות, אפילו לא מעבר לדבר הזה, יודע כמה רבותינו הראשונים קיצרו בלשונם. ממש ככה, כל מילה שם היא דרך הרבה חשבונות, והגישה הייתה לא כמו שאצלנו היום. אצלנו הגישה היום זה כמה שיותר לפרט, וכמה שיותר להרחיב, והרבה מלל. אבל אצלנו זה בדיוק היה הפוך. הגישה הייתה שהדברים היו בחינת מועט המחזיק את המרובה. זה היה מכל מיני שיקולים, אבל מכל מקום זה אומר שכשאנחנו לומדים את דבריהם, אנחנו צריכים לנסות לדייק בדבריהם. ומתוך הדיוק הזה אני חושב שמוצאים המון פנינים והדברים המשמעותיים ביותר שאפשר מתוכם להתקדם. הדבר הראשון שהוא אומר, כי רב אמר עוזבו את השם. הוא משתמש בשתי מילים, רע ומה. המילה רע, לכאורה, המשמעות שלה זה השיקול המוסרי. לעזוב את השם זה רע. במושגי הטוב והרע, לעזוב את השם זה רע. אבל יש פה גם עוד אמירה, שלחטוא זה לעזוב את השם. לחטוא זה לעזוב את הקדוש ברוך הוא. אנחנו משתמשים אולי ביטוי אחר, שלחטוא המשמעות היא להמרות את פיו של הקדוש ברוך הוא, לעשות בניגוד לרצון השם. אבל רבנו יונה לא סתם התבטא בביטוי הזה, לחטוא זה לעזוב את השם. זה נקודה ראשונה. והנקודה השנייה זה רע. זה רע, דהיינו במושגי התוכן המוסרי של הרע והטוב, זה דבר רע, וזה גם מר. המושג מר בא לתאר איזושהי תחושה לא נעימה, הייתי אומר איזה סוג מסוים של סבל. ויכול להיות שהביטוי מר בעצם מתייחס כבר להשלכות של מה שאחר כך הוא מפרט, שהם קשורים למושגי העונש. אז אני רוצה להתייחס לשלושת הנקודות האלה. הנקודה הראשונה, שחטא זה לעזוב את השם.
ובואו נעשה את זה קצת יותר להעמיק בדבר הזה. המציאות שלנו כבני אדם, ביסוד הבסיסי שנפרדנו עליו, הפסוק אומר, והאלוקים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חישבונות רבים. הקדוש ברוך הוא יצר עולם, שבעולם הזה יש יצורים שונים, שכל אחד מהם, מתוך המחשבה האלוקית, הוא מכוון לאותה מגמה שהיא רצון השם. והדבר הזה הוא חשבון פשוט. כי הרי אם מציאות השם היא מציאות אידיאלית, כלומר של טוב מוחלט, ואין מה שמונע מהקדוש ברוך הוא, שום דבר לא יכול להגביל את היכולת האלוקית, אז בהכרח שאותה מחשבה אלוקית של טוב מוחלט, של טוב אמיתי, של שלמות אבסולוטית, אין סוף, יוצרת מציאות, אז המציאות הזאת מבטאת את אותו טוב מוחלט, אותו טוב אלוקי. ואנחנו, הנבראים, יכול להיות שאנחנו לא כל כך יודעים להעריך את הערך האמיתי של עצמנו, אבל כל אחד ואחד בבני אדם, וכל אחד מהיצורים האחרים שקיימים בעולם, הוא בעצם יצירה אלוקית. זה יצירה אלוקית שהקדוש ברוך הוא יצר. והיצירה האלוקית הזאת היא נמצאת בתכלית השלמות שלה. נכון שאנחנו יודעים שיש חסרונות, אבל בחשבון האלוקי, גם החסרונות האלה הם חלק מהטוב האמיתי. הטוב הכללי מוכרח לכלול את החסרונות האלה. זה חשבון פשוט, השכל לא אומר אותו. וממילא, כשאתה אדם שהוא בר בחירה, ואתה מחליט לחיות על פי עולם מושגים שהוא שונה מהמגמה האלוקית, אתה עוזב את השם. כלומר, אתה עוזב ויכול את המצב היסודי שהוא מציאות החיים הבסיסית של כל אחד ואחד מאיתנו. חטא זה לא רק לא לעשות כמו רצון השם. זה נכון, אבל זה במשמעות החוקית של המושג הזה. המשמעות המהותית של חטא זה להיות עוזב את הדבקות הבסיסית היסודית שיש לכל נברא באידיאל האלוקי. זה הדבר הבסיסי שצריך לתפוס אותו. אבל יש בזה עוד פרמט נוסף. כשאנחנו נחשוב על החיים שלנו, שהם בעלי ערך אמיתי, שהם בעלי משמעות, ככל שנבין את האמת הזאת של חיים, כמו שאמרתי, בחשבון של השכל, זה מתבקש שזה כך, אבל כשאנחנו נתפוס את זה, ולא נחזיק בזה, ונבין שאין אפשרות אחרת לתפוס את משמעות המציאות שלנו, כשאדם יראה את הדבר הזה לנגד עיניו כל הזמן, הוא יבין שהחיים לא יכולים לכלול פחות ממשמעויות גדולות. וכל איזושהי הקטנה של החיים, כל איזשהו מצב שבו אנחנו חיים את חיינו לא מתוך הגודל הזה, לא מתוך האידיאליות הזאת, אנחנו מבטלים משהו עצום. לכן, דרך אגב, בתורה יש הפגשה מאוד מאוד גדולה על המושג שנקרא כבוד הבריות. כבוד הבריות זה לא בשביל שיהיה לבן אדם תחושה טובה כי אתה מכבד אותו. כבוד הבריות נובע מתפיסה מוסרית שלחיים יש ערך. ואם יש לחיים ערך ויש לה משמעות, אי אפשר לחיות אותם בצורה קטנה. אי אפשר לחיות אותם בשפלות. לעזוב את השם זה לחיות לא מתוך האידיאל האמיתי של החיים, מתוך הגודל האמיתי שלהם. וזה צריך כל הזמן לראות לנגד עינינו את הגודל שיש בחיים. ולכן ממילא מובן הביטוי רע. זה עוול מוסרי. כשיש טוב או פוטנציאל גדול של טוב אמיתי, ואנחנו את הטוב הזה זה המציאות שלנו. את זה אנחנו מקלקלים, זה רע. זה רע במובן האובייקטיבי. זה לקחת טוב גדול, טוב אמיתי, טוב משמעותי, ולבטל את המשמעות של הגודל הזה, של השלמות הזאת.
של מה שיכל להופיע פה. ואת זה הרסנו במו ידינו. זה רע. אבל אומר רבנו זה גם מר. המר הזה, יש לו שתי משמעויות. המשמעות שהוא מפתח אותה, לפחות בשלב הראשון, זה המהירות שבאה כתוצאה מדבר חיצוני, אבל יסוד המהירות הזאת זה בגלל שבנפש שלנו, הנפש מרגישה את ההחמצה, מרגישה את החסר. אנחנו יכולים גם לחוש הרבה פעמים בחיים כל מיני תחושות של מהירות שהן באות כתוצאה מזה שלא טוב. אנחנו מבינים שיש פה מציאות לא טובה. אדם שעשה איזשהו מעשה, לא יודע מה, התעסק באיזשהו דבר וגרם חלילה לאיזו שפיכות דמים. אז זה כל כך בולט, כל כך דבר שאנחנו חשים אותו. המהירות פה תהיה כל כך גדולה. המהירות הזאת עליה, על המהירות הטבעית הזאת של הנפש, יושבת החרטה. כיוון שמר לאדם, יש מהירות, והמהירות היא תוצאה של תחושת ההחמצה ותחושת החיסרון, וכמה יש פה הפסד עצום של דבר גדול ועוצמתי שיכל לבוא לידי ביטוי. על המהירות הזאת יושבת החרטה, שזה כבר עוד איזשהו תהליך שצריך לאפיין אותו. ולכן הוא מזכיר, כשהוא מבאר על מה יושבת החרטה, רב ומה עוזבו את השם. המושג של העונש הוא מין קלקול חיצוני שבא כתוצאה מן החטאים שלנו. זה עונש. מה זה עונש? עונש יכול להיות פגיעה באדם, בגוף שלו, בנפש שלו, אולי גם אפילו בממדים יותר רוחניים שלו. כשאומר בגוף זה כלומר או בגוף או ברכוש או במה שקשור אליו, קלקול. ופה צריך להבין קצת אולי בצורה יותר עמוקה את המושג שנקרא עונש. העונש בדרך כלל נתפס לנו כדבר קיצוני. אבל הייתי אומר שדווקא בעקבות הדברים האלו צריך לנסות להבין שהעונשים, המשמעות שלהם, כמו ביטויים חיצוניים למה שקורה באמת בפנים. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שהקלקול, החסר הזה, הביטול המציאות הזה, ההחמצה הזאת, הרע הזה, הוא גם יוצר את המרירות בגלל שאנחנו באמת מצליחים לקלוט שיש פה איזשהו דבר שאין לו מקום. המרירות הזאת היא באה לידי ביטוי בעונשים החיצוניים. העונש החיצוני, אפשר לדמות את זה כמו שיש בעיה בגוף. נניח שיש בעיה בגוף של זיהום. מה זה זיהום? זיהום זה לא הפצע. הפצע הוא התוצאה מהזיהום. זיהום זה ליקוי שקיים כתוצאה מחיידק שנמצא בתוך הגוף. הוא מקלקל כל מיני מערכות שקשורות לתפקוד של הגוף, וזה מתבטא בצורה של פצע. אז הפצע זה החיצוניות של הקלקול הפנימי יותר. וככה גם כן העונשים. העונשים זה סיבוכי החיים שקיימים אצלנו, שהם באים כביטוי חיצוני לקלקולים פנימיים. כשאנחנו מבינים את הדברים בצורה כזאת, אנחנו רואים שבעצם העולם שאותו יצר הקדוש ברוך הוא, ביחס לכל מה שהוא יצר בתוך העולם הזה, הוא מכוון אל מגמה אמיתית של טוב אמיתי, וכאשר המציאות היא לא מבטאת את הטוב הזה, כלומר היא מחמיצה את קיומה, מתחילות להיווצר תופעות לוואי כתוצאה מההחמצה הזאת בפנימיות הנפש, שזה כמו שאמרנו המהירות הפנימית הזו, ובחיצוניות החיים. זה המושג של העונש האלוקי. ולכן זה מה שגם יוצר את כל התופעות שאנחנו מכירים בעולם, וכשאנחנו למעשה מייחלים לעולם שאין בו, אין בו את כל הדברים החיצוניים האלה, אז בדרך כלל אצלנו אנחנו רואים את זה כאיזה שמין, בסדר, שיהיה לנו טוב, נהיה מאושרים מבחינת הבריאות וכו', אבל צריך להבין שבעצם האיחול הזה, המשמעות שלו, זה שנחיה שייכים לחיים מתוקנים
וחיים מתוקנים הם חיים כאלה שבפנימיותם הם שייכים לטוב, ובחיצוניות החיים הטוב הזה יכול להתגלות. ממילא זה עולם שלא כולל את אותם סיבוכים שאנחנו מכירים. כל הסיבוכים הנפשיים שקיימים לאדם, ואנחנו מדברים על חרדות, תסכולים, כעסים, מרירות, עיצבון, וכל המצבי הנפש הללו, הכל זה תוצאה מליקויי החסרונות, מליקויי החטאים. כן, להחטיא משהו, זה להחסיר משהו. זאת אומרת, החסרונות יוצרים השפעות של חיסרון שמתפשט בנפש ומתפשט במציאות שלי בחוץ. ולכן, אם אנחנו נחזור אל הדברים שאומר רבנו יונה, לכן הוא מתחיל בתיאור של דבר מהותי, ומתוך זה אנחנו מגיעים אל המחשבות שנוגעות אל העבירות ואל ההשלכות שלהם ביחס לעונשים. יבין לבבו, כי רב אמר עוזבו את השם, וישיב אל ליבו כי יש עונש, כן, זה עוד דבר, כי יש עונש ונקם ושילם על העוון, כי עניין שנאמר לי נקם ושילם. ונאמר גור לכם פניכם וכו' וכו', מפרט את כל החשבונות של הקלקולים החיצוניים שיכולים להיות. למה זה משמעותי להתחיל מהקלקולים החיצוניים? בנפש שלנו יש אינסטינקט טבעי שמתרחק מכל מה שיוצר קלקול. האינסטינקט הטבעי הזה הוא בעצם, מבחינת המידות של האדם, הוא לא מיוסד על אידיאליסטיות, הוא מיוסד על הדאגה של האדם לעצמו. שורש הדאגה של האדם לעצמו, העומק שלה, זה הטוב שהשם משפיע על העולם, כדי לפתח את הנבראים. לכן יצר הקדוש ברוך הוא אצל כל אחד ואחד מאיתנו את המוטיבציה לשמור על עצמו. אנחנו יכולים לקרוא לזה אגואיזם, אבל השורש של האגואיזם הזה הוא הטוב, כדי שמתוך זה ראובן ישמור על ראובן וירצה לדאוג לגוף שלו, לנפש שלו, לנשמה שלו. כשאדם חי ברמה נמוכה, אז הוא מתרגם את המשמעות של הדאגה לעצמו כעניין שמנתק אותו מדבר כללי יותר. וזה שורש האגואיזם הגאוותני וגורם הרבה סיבוכים, ומקלקל את העולם. אבל היסוד של הדאגה של האדם עצמו היא לא האגואיזם הזה. היא הטוב האלוקי, שכדי שהעולם יתפתח וישתכלל, נטע הקדוש ברוך הוא בלב כל אחד ואחד מאיתנו את המוטיבציה לדאוג לתיקון הזה. התיקון הראשון שאתה צריך לדאוג לו זה התיקון הזה. ראובן צריך לדאוג שראובן יהיה מתוקן. לא במשמעות האגואיסטית. זה לא מוכרח לסתור את האידיאליסטיות של שייכות אל משהו כללי. כי זה מה שמייסד את הטוב הכללי. אם ראובן ידאג שראובן יהיה מתוקן, ושמעון ידאג ששמעון יהיה מתוקן, ולוי ידאג שלוי יהיה מתוקן, המגמה של השם, של עולם מתוקן, תלך ותשתכלל. כשאנחנו מהפכים את זה, ואנחנו לוקחים את הדאגה של כל אחד לעצמו, במובן המנתק אותנו מחשבון כללי, פה יש את האגואיזם שמחריב את העולם, שהורס את עולמנו. אבל כיוון שברמה נמוכה, אז האגואיזם הזה הוא קיים. לכן מתחיל רבנו יונה מחשבון של עונש. בוא תיקח את הדאגה הפשוטה, שכל אחד דואג שיהיה לו טוב בחיים, ותבין שיש השלכות לסיבוכי החיים בכל תנאיהם, גם הנפשיים, וגם הגופניים, וגם הכלכליים, וגם החברתיים, וכל המעגלים של חיינו, שיכולים להתערער כתוצאה מסיבוכי החיים. כמו שאמרנו, כמו הפצע החיצוני, שהוא בא כתוצאה מאלה שהם קלקולים יותר פנימיים שנוגעים אל חיי האדם. כך גם העבירה היא בעצם קלקול עמוק שבא לידי ביטוי בצדדים החיצוניים האלה. כשאדם נמצא בקומת חיים עליונה יותר, פה הוא שייך למושגי הטוב האמיתי
כבר לא מתוך מה שיכול לשבת על איזשהו חשבון של אגואיזם. לא מוכרח, כמו שאמרנו. אבל זה יכול כן לשבת על חשבון של אגואיזם, ולכן מזה אפשר להתחיל, אבל אפשר וצריך גם להתעורר בדרגה עליונה יותר של שייכות. ואחר כך הוא אומר, וראה מזאת כי הייתי על הנפש היקרה אכזרי ונטמעה בגילולי יצרי ומה הועילה בכל קנייננו רע בעיני אדוניה, ואיך החלפתי בעולם חולף עולם עומד לעד לעולם. זאת אומרת, איך לקחתי חיים ששייכים לנצח והפכתי אותם לחיי שעה. זה בעצם כבר עולם מושגי מפותח ומשוכלל, ושפתחנו ביחס למשמעות החיים, במשמעות המהותית והאמיתית שלהם, כדי להשתייך באמת לחשבון כזה, לחרטה שיושבת על חשבון כזה, כבר צריך מדרגה יותר גבוהה של חיים. אני רוצה רק לסכם מה שדיברנו. החרטה הבסיסית שעליה מדבר רבנו יונה, זה לא התהליכים העמוקים והגדולים של החרטה, שהם יובאו רק בשלב יותר מתקדם של תהליך התשובה. ואי אפשר דרך אגב להגיע לחרטה העמוקה בלי התנקות בעבירה. פה אנחנו מדברים על משהו בסיסי שיכול לגרום לאדם איזשהו כוח מניע להיכנס לתוך תהליך התשובה. אחר כך גם כן יש אפשרות להתנקות מהחטא מבחינה מעשית, כמו שאמרנו, ולכן זה לא סותר את הדברים שאמר הרמב"ם כמו שהזכרנו מקודם. את אותה חרטה שעליה מדבר רבנו יונה, החרטה הראשונית, הוא מתאר אותה בשתי מדרגות של מחשבה, או שתי מדרגות, קומות של אישיות של האדם, הקומה הבסיסית, שהיא יותר שייכת לחשבונות שעלולים להיות. במדרגה הזאת היא גם חשבונות אגואיסטיים, שאני לא עושה חשבון מה בדיוק האידיאל של השם, אבל עושה חשבון שלא יהיה לי טוב. אבל כמו שאמרנו, במהות של זה הוא לא בהכרח חשבון אגואיסטי, הוא יכול להשתייך למחשבה אידיאליסטית של מה שרצה הקדוש ברוך הוא ליצור לנו את תחושת האחריות של כל אחד על עצמו, והדאגה לעצמו לא במשמעות המנתקת אותנו מדבר כללי, אלא במובן של ההתמקדות בפרט מסוים מתוך דבר כללי. הפרט מסוים זה אתה, ואתה מתמקד בעצמך, לא מתוך הניתוק. אבל זה יכול לבוא גם בנפשות נמוכות, ולכן יש לנו את הקומה השנייה העליונה יותר, שכבר שיש בעולם מושגים של טוב ורע אמיתיים, של הזמנים מול הנצח, במשמעות החיים שצריכה להיות משויכת אל אמת, אל קיימות, אל נצחיות, במשמעות שאין לה סוף, אלוקים. שתי המדרגות האלה שציינו, וזה אני רוצה לסיים, הן, הייתי אומר, שתי מדרגות של בני אדם. במדרגה השנייה, בדרך כלל לא יהיו לאדם חטאים גסים. כי אם הוא כבר בא באיזשהו רגש מוסרי, מזוכר כזה, שמסוגל לחוש את הבעיה והזמניות בעולם החולף מול הנצחי, זה מבטא כבר מדרגות של תשובה ששייכות אל חשבונות עליונים יותר, וגם צדיקים, שכבר לא עושים את העבירות הפשוטות שבני אדם רגילים שנכשלים בהם, אבל גם הם שייכים כל הזמן באיזושהי מדרגה של תשובה, של התבהרות, של עולם מושגים משוכלל ועולם מושגים עליון יותר, שגם בו יש מושגים של טוב ורע, אומנם בדקות הרבה הרבה יותר גדולה מאשר מה שמונח לפתחו של האדם במדרגה רגילה. לכן הדברים האלה שכתובים פה, ולפחות במדרגה השנייה, הם שייכים באמת לכל אדם בכל מדרגה שהיא, על פי אפשרות ההכרה והרגשה שלו במושגי הטוב והרע, גם העדינים והדקים שבהם עד לאין סוף, בעזרת השם. אנחנו, כמו שאמרנו, סמוכים ליום הכיפורים שיבוא עלינו ועל כל ישראל. בעזרת השם לטובה, זה יום שמח מאוד. אנחנו שמחים ביום הזה, שמחים על ההזדמנות להיטהר בטהרה אמיתית, לנצל את כוח הכפרה וכוח הטהרה המיוחד שיש ביום הקדוש הזה, ככל שאנחנו נהיה יותר שייכים אליו בעזרת השם השבת הזאת של התשובה. שוב ישראל על השם אלוקיך, מתוך זה נגיע לשמחת ערב יום הכיפורים, לשמחת יום הכיפורים של כפרה וטהרה בעזרת השם לנו ולכל ישראל. חתימה טובה ושנה טובה.